שלום לכולם ושלום לקטיה. היום אנחנו נתרגל את החימום הראשון, חימום אחד מהסדרה של דורון יוגה. אז קטיה ואני נתרגל ביחד והצטרפו אלינו. בואו נתחיל. נבוא אל הידיים והרגליים. אנחנו נתחיל עם מה שאנחנו קוראים לו כ-delicious pose. נתחיל לקחת את האגן בסיבובים, קצת כמו רקדנית בטן, למעלה, למטה ולצדדים. ואם בא לכם, אז קחו את זה אפילו לתוך הכתפיים, לתוך המרפקים, ממש למצוא קצת תנועה וריכוך לתוך המפרקים. בואו נחליף כיוון, צד שני. אנחנו ננשום תוך כדי שנזוז. מעולה. בואו נחזור חזרה למרכז, נשאיר את האגן מעל הברכיים וניקח את הידיים קדימה ונוריד את הראש לכיוון הרצפה. אם במקרה הראש מגיע לרצפה וזה קל, אתם מוזמנים אפילו להביא את הסנטר לרצפה. גם אם הראש באוויר זה בסדר גמור, אנחנו אוהבים לקרוא לתנוחה הזאת כלבלב, downward puppy. ואז ניקח את הידיים חזרה, נניח אותם בקדמת המזרן, ונעלה לכלב מביט מטה, downward facing dog. ניקח פה שתי נשימות, אם בא לכם כופפו ברך, ואז כופפו ברך שנייה. מעולה. שני עקבים לכיוון הרצפה, ניקח את רגל ימין לכיוון השמיים, נרים אותה גבוה גבוה ואז נפתח באגן, נכופף את ברך ימין וניקח פה 2-3 סיבובי קרסול לכל כיוון. ניישר את רגל ימין מאחורינו ועם הנשיפה נביא את הברך אל האף. שאיפה, רגל חזרה, לאלה שזה קשה מדי תעשו את זה עם ברך על הרצפה וברך ימין באלכסון. חזרה. ברך ימין לכיוון מרפק ימין, ואם אתם מרגישים נינג'ות כופפו במרפקים, חזרה לשמיים. רגל ימין באה בין הידיים, ברך שמאל לרצפה, ניקח מכרע נמוך. אפשר להישאר כאן. אם זה מסתדר לכם, בואו נרים ידיים אל הירך, או אפילו כמו שקטיה עושה, אל האגן, קצת יותר אינטנסיבי. עם השאיפה נאריך קצת, ועם הנשיפה נעמיק. נסו להשאיר את המבט על נקודה אחת, הנשימה עמוקה. עוד נשימה אחרונה פה. וניקח את הידיים לרצפה, ניקח את רגל ימין אחורה לקורה, פלנק. ועם או בלי ברכיים, אני אעשה עכשיו עם ברכיים, קטיה מה שבא לך. אני ארד עם ברכיים או לצ'טורנגה כמו שקטיה עושה. נרד למטה, נפתח כלב מביט למעלה. וניקח את זה אחורה, כלב מביט למטה. מעולה, חגיגה, יש לנו עוד צד שני. בואו ניקח את רגל שמאל למעלה. נפתח באגן. נכופף את הברך וניקח פה 2-3 סיבובים לכל כיוון עם הקרסול. ניישר את רגל שמאל לאחור. ועם הנשיפה, עם האקסהל, נביא את הברך לכיוון האף. שאיפה, חזרה. נשיפה, באלכסון, סובבו באגן, שאיפה, חזרה. נשיפה לכיוון מרפק שמאל, ואולי כיפוף מרפקים, חזרה לשמיים. רגל שמאל בין הידיים, ברך ימין אל הרצפה, שוב נעלה או אל הירך או אל האגן. נאריך קצת בגב, נשחרר את כל משקל הגוף שירד לכיוון הרצפה, ונמצא רגיעה בפנים, נשימה עמוקה. מעולה, יופי. בואו ניקח את הידיים לרצפה, ניקח את רגל שמאל אחורה. המבט קצת קדימה, הבטן מורמת שוב, עם או בלי ברכיים, אנחנו נרד לצ'טורנגה. נפתח את החזה, נמתח קדימה, ונלך אחורה, כלב מביט מטה. מעולה. בואו נרד רגע לברכיים. וזהו, זה הבסיס. די קל, די פשוט, תרגלו את זה כמה פעמים שבא לכם. תודה לכולם שהייתם איתנו. תודה רבה לקטיה. נמסטה.